בבית, חוברת שיעורי בית גם, ואם אתם רוצים לרכוש כי אתם מתקשים להוציא צילומים, בדואר, ליד הדואר יש דוכן של אגודת הסטודנטים, אז שם אפשר לרכוש את החוברת. זה לא החוברת שכרגע יש במכלול, זו חוברת ישנה אחרת. החוברת החדשה, מה שיש היום באינטרנט, אותה חוברת אפשר לרכוש בדוכן של אגודת הסטודנטים. רק תוודאו שזו החוברת הנכונה, כי יש כל מיני חוברות. שיעורי הבית לקוחים מהחוברת שבאינטרנט. מי שרוצה דווקא לקנות ולא להדפיס, שיוודא שהוא קונה את החוברת הנכונה, כי אנחנו לא נקבל שיעורי בית שלקוחים מחוברת אחרת. פשוט כי אי אפשר לבדוק אותם. בחוברת של האינטרנט? בחוברת של אגודת הסטודנטים יש שתי חוברות. אחת מהן יצאה חוברת חדשה, שזו החוברת של האינטרנט, שאפשר לקנות אותה מי שמתקשה או לא רוצה להדפיס. בנוסף יש שם חוברת אחרת, שזו חוברת של מבחנים, קובץ של מלא מבחנים משנים קודמות, עם פתרונות. כלומר, לקחו מבחן שמישהו פתר וקיבל בסביבות ה-90-100. אז תזכרו שזה 90-100, זה לאו דווקא 100, זה אומר שיכולים להיות שם טעויות. לקחו את המבחנים האלה, צילמו ועשו מזה חוברת. אז שם יש פתרונות. אם הפתרונות נכונים או לא נכונים, הרוב נכון, אבל פה ושם נתקלתי בדברים שהם לא נכונים, כי אנשים ככה באו בהיסטריה, אמרו, מה, נכון, זה לא נכון, על זה ירדו נקודות, ואם לא ירדו נקודות, הוא הרוויח. גם זה קורה, גם הבודקים זה אנשים, זה לא מכונות, ולכן גם זה קורה לפעמים. אז אם אתם רוצים לרכוש את החוברת, תוודאו שרכשתם את הנכונה. בנוסף, אתם תראו באתר שכתוב פתרונות לחוברת שיעורי בית. אז לא לסמוח יותר מדי, זה פתרונות לחלק מהתרגילים, ומן הסתם דאגתי שהחלק הזה לא יופיע בשיעורי הבית, כי אין לי שום צורך שתשבו ותעתיקו מה שאני כבר טרחתי לכתוב. אז כך שהפתרונות האלה יכולים לעזור לכם בשביל לפתור תרגילים דומים. זה הכל. יש ייצוג של כמה תרגילים, כמה פתרונות, חלקם יש דומים וזה בשיעורי הבית, חלקם אין דומים, ותתאמצו קצת יותר. ואני כבר מודיעה, פתרונות לדברים שאתם עושים אתם לא תקבלו. אני לא מסוגלת לייצר פתרונות בשביל כל החוברת. לא טכנית אני לא מסוגלת. אם אני בסופו של דבר אייצר פתרונות לכל החוברת, אז עוד שני סמסטרים אין חוברת שיעורי בית, כי הכל כבר פתור. ולכן יש פתרונות מייצגים לכמה וכמה שאלות, זה יכול לעזור לכם, יש לכם עוד חוברות עם שאלות פתורות, מה שסיפרתי על אגודת הסטודנטים, יש סדנאות שאנחנו צריכים לארגן אותם, יש שעות קבלה, ולכן כל הדברים האלה יעזרו לכם לפתור שיעורי בית, גם אם הם לא פתורים באתר. שאלות אחרי זה, כי אנחנו כבר בעיכוב. אוקיי, אז אחרי ההפסקה, אם יש לו מישהו לשאול שאלות בעניינים האלה, אני אשמח לענות. אז אנחנו מתחילים. אז עכשיו אנחנו עוברים לייצוג גיאומטרי של מספר מרוכב. רק נמחוק את הכל. טוב, אז כמו שאמרנו, מספרים מרוכבים, ייצוג גיאומטרי. אז אני מזכירה לכם בזריזות, אמרנו ש-Z הוא מספר מהצורה A ועוד IB, או בואו נקרא לזה X ועוד IY יותר מתקשר. אם אנחנו מסכימים ש-X מייצג את החלק הממשי ו-Y את המדומה, אז בעצם אפשר לראות את זה בתור זוג סדור מהצורה XY, כשהרכיב הראשון הוא תמיד הממשי, הרכיב השני הוא המדומה, ואז אפשר בעצם זוג כזה לתאר במישור, שזה דומה מאוד למישור המוכר לנו, רק שזה נקרא המישור המרוכב. זה ציר X, הציר הממשי, זה Y, הציר המדומה, וזה ציר ממשי. ואז המספר שלי, המספר המרוכב Z נמצא פה. כשזה ה-X1, בואו נזה X1, Y1, וזה ה-Y1 שלו. מה שכתוב כאן, המרחק הזה הוא בעצם השורש של X1 בריבוע ועוד Y1 בריבוע, לפי משפט פיתגורס, כלומר זה מה שקראנו מודולו של Z. וכאן יש לי איזו זווית שנוצרת עם הציר ה-X, הזווית נקראת תטא. אז בעצם אני מסוגלת לתאר את המספר Z הזה שנמצא כאן באמצעות המודול והזווית שהוא יוצר עם ציר ה-X, עם החלק החיובי של ציר ה-X. איך אני עושה את זה? אז מאוד קל לראות ש-X שווה למודול של Z
קוסינוס תטא, ו-y שווה למודול של z, סינוס תטא, וה-z, שהוא x ועוד iy, יהיה שווה בעצם למודול של z, קוסינוס תטא, ועוד i סינוס תטא, או בקיצור, מודול של z, סיס תטא. סיס זה קיצור לקוסינוס, ועוד i סינוס תטא. זה סיס. פשוט כתיבה מקוצרת, אתם תתקלו בזה בהרבה מקומות, אז כדאי לדעת. ואם אני רוצה לראות את z צמוד, מה זה z צמוד? זה a מינוס ib. כלומר, ה-x, x, אמרנו x עם כל הזמן, שזה יתאים לנו עם השיר. x מינוס x1 מינוס i y1. אז בעצם ה-x נשאר אותו דבר, וה-y הופך להיות מינוס, כלומר, זה בא לי לכאן. כלומר, זה בעצם יהיה הזווית מינוס תטא. אז זה צמוד שווה ל-x. אז במקום, אני כותבת את אותו דבר, רק אם במקום הזווית תטא, את הזווית מינוס תטא. ואז מה אני אקבל? שזה שווה למודולו של z, קוסינוס מינוס תטא, ועוד i סינוס מינוס תטא. את זה גם אפשר לכתוב קצת אחרת, קוסינוס היא פונקציה זוגית, לכן מינוס תטא ותטא זה יהיה אותו דבר. קוסינוס תטא, וזאת פונקציה אי-זוגית, אז המינוס יוצא החוצה, מינוס i סינוס תטא. הכתיבה הזאת עם המינוס באמצע היא לא נוחה, כי זה לא הסיס שלנו, זה לא מתאים למה שכתוב כאן. ולכן, אנחנו לא כל כך משתמשים בכתיבה הזו, אנחנו כן משתמשים בכתיבה הזו, כלומר זה מודול z, סיס, מינוס תטא. z צמוד, יותר שמיש הסימון, מודול z, שימו לב של-z ול-z צמוד אותו מודול, זה גם רואים את זה כאן, סיס של מינוס תטא. אוקיי, מה עוד אנחנו צריכים? נוסחאות דה מואבר. נוסחאות דה מואבר, אז אנחנו צריכים בשבילהם את z1, שיהיה שווה, אגב, אנחנו מסמנים את המודול, בשביל לא לגרור איתנו מודול z כל הזמן, אז אנחנו מסמנים את המודול של z בתור r. פשוט כתיבה יותר קצרה. כן? ואז הדבר הזה הוא r סיס מינוס תטא או r סיס תטא. יותר קצר לכתוב r מאשר מודול z. רק סימון. אז בואו ניקח את z1 להיות r1 סיס תטא 1. z2 יהיה שווה r2 סיס תטא 2. ואם יש לי רק 1 z, זה יהיה r סיס תטא. מה אומרות נוסחות דה מואבר? z1 כפול z2. שווה בעצם ל-R1 סיס תטא 1, כפול R2 סיס תטא 2, וזה שווה ל-R1, R2, עוד פעם, צריך לא לכתוב סיס אלא קוסינוס ועוד אי סינוס, ולפתוח סוגריים, ולפי נוסחות טריגונומטריות, אני לא מוכיחה, יוצא פה ש-R1, R2 סיס תטא 1 ועוד תטא 2, מנה של 2, Z1, אולי לפני המנה, אם במקום z1 כפול z2 אני אעשה z1 כפול z1, עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, אני אקבל ש-z בחזקת n שווה ל-r בחזקת n, סיס של n תטא. ומנה, z1 חלקי z2 יהיה שווה ל-r1 חלקי r2, סיס של תטא 1 מינוס תטא 2. במילים אחרות, נוסחאות דה מואבר אומרות, שלכפול מספרים מרוכבים זה לחבר זוויות. לחלק מספרים מרוכבים זה הפרש של זוויות. זה הכל. הזווית, תטא, נקראת, איך? הארגומנט. של z, ומסמנים ארגומנט z. ARG, ARG. ארגומנט של z. בהרבה מקומות דווקא משתמשים במילה ארגומנט, לא זווית, אז הארגומנט זה פשוט הזווית. טוב, אז עכשיו אפשר להתחיל לעשות תרגילים. נעשה תרגיל או שניים ונעבור ישירות לשורשים.
לא זה, לא זה. אוקיי. אז קודם כל לעבור מייצוג לייצוג. מעבר בין ייצוגים. אז נניח אני רוצה למצוא ייצוג גיאומטרי של... אני יודעת מה זה, ששווה לשורש 2 ועוד i שורש 2. אז מה אני צריכה לעשות? אני יודעת ש-z יהיה שווה לאיזשהו r סיס תטא. איך אני מוצאת? r, אני יודעת שזה המודול, כלומר זה השורש של שורש 2 בריבוע, אולי נכתוב מודול גם, מודול z, ולכן זה השורש של שורש 2 בריבוע ועוד שורש 2 בריבוע. וזה שווה לשורש של 2 ועוד 2, 4, זה 2. הלאה. תטא, איך אני מוצאת את תטא? אני יודעת את x, אני יודעת את y, ולכן טנגנס תטא שווה ל-y חלקי x, וזה אומר שורש 2 חלקי שורש 2, וזה אומר 1. טנגנס תטא שווה 1, אז מה זה תטא? דווקא 45? למה לא דווקא 45? אנחנו צריכים לקבוע, שימו לב, טנגנס הוא מחזורים 180 מעלות. כלומר, אם אני מקבלת שהטנגנס תטא הוא 1, זה אומר שתטא יכול להיות או 45 מעלות, או 45 ועוד 180, לא חשוב כרגע כמה זה. זה חשבון מסובך. או 45 ועוד 180. איך אני אדע לבחור בין זה לבין זה? אני פשוט בוחרת לפי הרביע שבו המספר נמצא. שורש 2 ועוד i שורש 2 נמצא ברביע הראשון, אז מן הסתם שהזווית לא יכולה להיות 45 ועוד 180, אז יהיה 45. ולכן המספר הזה שווה ל-r, שזה 2 מצאנו, סיס 45 מעלות. אם לעומת זאת היה לי מינוס שורש 2 מינוס שורש 2i, אז עדיין הטנגנס היה 1, אבל מאחר ואני ברביע השלישי, הייתי לוקחת את הזווית השנייה. אז אם זה שווה למינוס שורש 2, מינוס שורש 2i, אז כאן הייתי מקבלת עוד פעם אותו r, כן? כי זה יהיה מינוס שורש 2 בריבוע ועוד מינוס שורש 2 בריבוע זה אותו דבר. והזווית עכשיו, הטנגנס עוד פעם הוא 1, כי מינוס והמינוס נפל, אבל מאחר ואני נמצאת ברביע השלישי, אני בוחרת את הזווית שברביע השלישי שזה זו, 180 ועוד 45, נמצאת ברביע השלישי, לכן אני בוחרת אותה, וכמה יוצא פה? 225. אז אנחנו קובעים את הזווית ומחליטים על אחת או השנייה בהתאם לרביע שבו אנחנו נמצאים. המקרים הקיצוניים, מה זה המקרים הקיצוניים? נניח שזה שווה לאיזשהו מספר ממשי, 8. אם אני מסתכלת על הציר, הנה x ו-y, 8 נמצא איפשהו פה. ולכן, מהי הזווית? 0. ומהו המודול? 8. ולכן זה 8 סיס 0. ואם יש לי מינוס 8, אז מינוס 8 נמצא פה. אז הזווית היא 180. ומהו המודול? 8, ולא מינוס 8. מודול תמיד חיובי. כן? כי זה, המודול יהיה השורש של מינוס 8 בריבוע ועוד 0 בריבוע. אז יוצא 8. אז זה 8 סיס 180. אם יש לי מספר מדומה, עם, מדומה טהור עם מקדם ממשי חיובי, למשל 8i, אז מה זה יהיה? 8i נמצא פה, לכן הזווית היא 90. אז זה יהיה 8 סיס 90. ואם זה שווה למינוס 8i שנמצא כאן, אז יש לי עוד פעם 8 ולא מינוס 8, סיס, והזווית תהיה 270. אז ככה אנחנו עושים את המקרים הקיצוניים. המקרים הקיצוניים, פשוט להסתכל כאן, רובם אפשר לחשב אותו דבר, רק בחלקם, אם יש לי את ה-x הוא 0, אז אני לא יוכל לחשב לפי הטנגנס. אז יותר נוח לזכור את זה ככה. טוב. אז תרגיל פשוט ונעבור לשורשים. מה אנחנו רוצים לחשב? לחשב, לדוגמה, חצי ועוד i שורש 3 חלקי 2. כל זה בחזקת 9.
דרך אחת לחשב זה פשוט לכפול את המספר הזה בעצמו 9 פעמים. יש מתנדבים? אין, תיארתי לעצמי. אז דרך שנייה זה פשוט לסמן את Z להיות חצי ועוד I שורש 3 חלקי 2, להעביר אותו לייצוג טריגונומטרי, ואז אנחנו נוכל לעזר בנוסחות דמואבר לעשות את החשבון יותר מהר. אז איך אנחנו עוברים? עוד פעם, אני צריכה R סיס תטא, R שווה לשורש של חצי בריבוע שזה רבע, ועוד שורש 3 חלקי 2 בריבוע שזה... כן. בסדר. שווה לשורש של 1 שווה ל-1. טנגנס תטא שווה לשורש 3 חלקי 2, לחלק לחצי, שזה אומר שורש 3. אז מכאן שתטא שווה למה? 60. 60 או 60 ועוד 180, אנחנו ברביע הראשון, אז אנחנו עוצרים ב-60. אני אכתוב פה רביע ראשון. כלומר, בעצם הדבר הזה שווה ל-1, אז לא צריך לכתוב, סיס של 60 בחזקת 9. לפי דמואבר, פשוט כופלים את ה-60 ב-9, ומקבלים סיס של 9 כפול 60, שזה... 540. סיס של 540. מה זה 540? אנחנו מתחילים להוריד כפולות של 360, ומקבלים סיס 180, כן? מה זה סיס 180? סיס 180, אני אמשיך פה כדי שנסיים את זה כבר, זה בעצם קוסינוס של 180 ועוד I סינוס 180, שזה כמה? מינוס 1. ה-X הוא מינוס 1 וה-Y הוא 0. שאלות? בואו נעשה עוד מעבר אחד נחמד, אחר. מה רציתי פה? היה לי משהו נחמד. כאן. נניח Z שווה... נעשה את אלה ואז נעבור לדמו הבא. Z שווה, Z שווה לקוסינוס 30 ועוד I סינוס 60. אז כמו שאתם רואים זה לא סיס של שום דבר, אז אנחנו צריכים לעבור למה רצינו? ייצוג, איזה ייצוג? טריגונומטרי. למצוא ייצוג טריגונומטרי. אולי נמצא גם אלגברי, תלוי מה יצא לי, של Z. אז למרות שיש לי פה קוסינוס וסינוס, זה לא 30 ו-30 כדי להגיד סיס 30, אז מה היא רוצה מאיתנו? לכן אנחנו צריכים לעשות פה קצת חשבון. אז מה זה קוסינוס 30? שורש 3 חלקי 2, וכאן יש לי ועוד I, סינוס 60 זה שורש 3 חלקי 2. לכן, זה המספר שצריך למצוא לו את הייצוג הטריגונומטרי שלו. Z שווה לשורש 3 חלקי 2 ועוד I שורש 3 חלקי 2. אז ייצוג אלגברי מצאנו. אז מה הייצוג טריגונומטרי? עוד פעם, R סיס תטא. R שווה לשורש של 3 חלקי 4 ועוד 3 חלקי 4 שווה לשורש 6 חלקי 4 שווה שורש 6 חלקי 2. טנגנס תטא שווה ל-1, תטא שווה 45, כי אנחנו ברביע הראשון, אז נקבל שהמספר הזה שווה לשורש 6 חלקי 2, סיס 45. הלאה, נתון. כן. בסדר. אם אתה מנסה לעבוד קצת אחרת, אתה אמור להגיע בסופו של דבר לאותו דבר. סליחה? כן.
אבל אז אתה צריך זהויות טריגונומטריות. אני מזכירה לכם שבמבחן אין טבלה, אין רשימה של נוסחות טריגונומטריות ואין אפילו זוויות. אין מחשבונים, אין כלום. אתם זוויות מיוחדות, חייבים לדעת בעל פה, אז תתחילו לתרגל את זה כבר מעכשיו. רק זוויות מיוחדות יש, זה בסך הכל ה-30, ה-60, הקיצונים כולנו יודעים. אז זה 30, 60, 45 בכל רביע שהוא, אז זה לא כל כך מסובך לזכור. מה רציתי את התרגיל הבא? התרגיל הבא הוא כזה אומר. נתון ש... Z1, Z2, Z3, כך שהארגומנט של ZJ שווה ל-10J ועוד 20, J שווה 1, 2, 3. לחשב ייצוג אלגברי של Z1 כפול Z2 כפול Z3. אז קודם כל, מה הנתון הזה אומר? מה זאת אומרת, ZJ שווה לזה? אם J שווה ל-1, אז כתוב לי שהארגומנט של Z1 הוא 10 כפול 1 ועוד 20, כלומר 30. כש-J שווה 2, הארגומנט של Z2 שווה ל-10 כפול 2 ועוד 20, וכו'. ככה אני יכולה, אני יודעת את הארגומנטים של כל המספרים. את המודולים לא נתתי, נכון? מן הסתם. זה, חסר לי עוד שהמודול של ZJ שווה... אם אני לא טועה, ל-2 כל אחד, ל-2. המודול של כל אחד מהם הוא 2. הזווית הראשונה יוצאת לי 30. מה הזווית השנייה? 40. 40 זה לא זווית מיוחדת שאני יכולה בלי מחשבון לחשב למה זה שווה. כלומר, אני לא מסוגלת לחשב ייצוג אלגברי של Z1, של Z2, של Z3 ולכפול אותם. זה ברור למה? את הראשון אני יכולה, מה זה Z1? Z1 הוא 2 סיס, 10 כפול 1 זה 10, 30, נכון? נו, סיס 30, אנחנו יכולים להמשיך, אנחנו יודעים מה זה קוסינוס 30, יודעים מה זה סינוס 30, אפשר למצוא לזה ייצוג אלגברי. אם הייתי יכולה למצוא ייצוג אלגברי גם ל-Z2 וגם ל-Z3, הייתי מקבלת שלושה מספרים בייצוג אלגברי, כופלת אותם וסגרתי עניין. אבל אני לא יכולה לעשות את זה, כי אני לא יודעת מה זה לחשב סיס 40, ומה הבא בתור? 50. לא יודעת לחשב אותם. אז מה אני עושה? אני משתמשת בנוסחאות דמואבר. לפי דמואבר, Z1 כפול Z2 כפול Z3 שווה ל-R1, R2, R3, סיס, תטא 1 ועוד תטא 2 ועוד תטא 3. כל מה שנשאר לי לקוות זה אם אני אעבוד בצורה הזו, שהזווית פה תצא כזו שאני אוכל לחשב את הייצוג האלגברי. כי אם פה יצא לי 50 גם, או אני יודעת מה, 110, אז אני גם פה אהיה תקועה ואני לא אוכל להמשיך. אבל לא יוצא. אז מה יש לי פה? 2 בשלישית, סיס של. כמה אמרנו הראשונה הייתה? 30. ועוד 40 ועוד 50 שווה ל-8 סיס 120, וזה אנחנו כבר כן יודעים לעשות. 120 זה כמו 60, נכון? 180 פחות 60 זה 120, לכן זה כמו ה-60 ברביע השני. כמו 60 ברביע השני זה אומר 8, קוסינוס 60 זה חצי בפלוס, והסינוס זה שורש 3 חלקי 2, ה-Y, הפוך, פה מינוס ופה פלוס, בסדר. ה-X הוא השלילי, ה-Y הוא החיובי. אוקיי, אז מה קיבלתי? חצי זה מינוס 4, פלוס 4 שורש 3i. ברור? הלאה. לחשב... טוב, אני לא אעשה את התרגיל הזה, כי אנחנו כבר מתחילים להיות לחוצים בזמן, אז אנחנו עוברים לשורשים. אין ברירה, אני חייבת לעשות שורשים, והזמן הולך ואוזל.
אז נדלג על תרגיל אחר. הרעיון בתרגילים האלה הוא שלפעמים עדיף קודם לעשות. השאלה היא מה עדיף קודם. במקרה הזה היה עדיף קודם לחבר את הזוויות ולא הפוך. ולפעמים עדיף קודם לכפול את המספרים ואז מקבלים זווית נוחה בשביל לחשב. אז אתם צריכים לדעת לשחק עם הדברים האלה. טוב, אז הדבר הבא זה מציאת שורשים של מספר מרוכב Z. כלומר, אנחנו מחפשים את השורש ה-N-י של Z. אני לא אכנס לחישוב הנוסחה מה ולמה, זה ראיתם בהרצאה, אז אני רק מזכירה לכם שאם Z שווה ל-R סיס תטא, אז הנוסחה אומרת, נוסחת השורשים אומרת שהשורש ה-N-י של Z שווה למה? לשורש ה-N-י של R. עכשיו שימו לב, R זה מודול. פה אני מקבלת בעצם, אולי רגע אני אכתוב את זה ואז אני אסביר. סיס, השורש ה-N-י של R, סיס, מה? תטא, ועוד 360K חלקי N. כאשר K שווה 0, 1, עד N מינוס 1. זה הנוסחה. עכשיו שימו לב. השורש ה-N-י של Z הוא איזשהו מספר מרוכב. מה הצורה שלו? משהו כפול סיס משהו. אז מה שכתוב פה אמור להיות המודול. ומה שכתוב פה זה הארגומנט של אותו שורש. אבל המודול זה תמיד מספר חיובי, ממשי. לכן כשכתוב פה השורש ה-N-י של R, לא לוקחים את המספר R ומוציאים ממנו N שורשים, אלא לוקחים את השורש החיובי של R. למה? כי זה מייצג פה מודול. כלומר, אם למשל ה-R שלי הוא 8 ו-N הוא 3, אז השורש השלישי של 8 במובן הזה הוא רק 2. למה? כי זה אמור להיות המודול של המספר המרוכב, והמודול חייב להיות ממשי חיובי. אבל אם אני שואלת אתכם למה שווה השורש השלישי של 8, נו טוב, פה יהיו לי שלושה שורשים. אז אם אני יודעת שמדובר פה במודול או במשהו שחייב להיות ממשי חיובי מסיבות כאלה או אחרות, תלוי בתרגיל, אז אני לוקח את השורש הממשי החיובי. אחרת, אני צריכה לחשב את כל השורשים. בין אם המספר הוא 8, ואני יודעת ששורש שלישי של 8 זה 2. אבל השורשים השלישיים של 8 הם 2 ועוד 2 מרוכבים. טוב. אז מה אנחנו עושים פה? תרגיל. אז דוגמה ראשונה, נעשה תרגיל סטנדרטי, לא את זה, את הסטנדרטי, ואחרי זה נעשה את זה. אם אני נמצא, נמצא. לחשב שורש שלישי של... אפשר גם שורש שלישי של 8. שורש שלישי של 3, אבל זה קצר. ועוד I שורש 3. שורש שלישי של I ועוד I שורש שלישי. טוב, אז יש לי בעצם פה את השורש השלישי של איזשהו Z, ובשביל להשתמש בנוסחת השורשים, אני צריכה לעבור לייצוג טריגונומטרי. Z שווה ל-3 ועוד I שורש 3, שווה ל-R סיס תטא. R זה השורש של 3 בריבוע 9 ועוד 3, שזה שורש 12. וטנגנס תטא שווה לשורש 3 חלקי 3, אז תטא שווה כמה? 60? מה שתגידו אני קונה. אני יכולה להציץ? 30 דווקא. כן, היה לנו קודם שורש 3 ואמרתם 60, אז שורש 3 חלקי 3, היחיד שנשאר זה רק ה-30. שוב פעם רביע ראשון, ולכן אני נשארת עם ה-30 ולא ה-30 ועוד 180. אז מכאן שזה שווה לשורש השלישי של Z, זה בעצם השורש השלישי של שורש 12, סיס 30. אז עכשיו אני הולכת לנוסחה. עם מה אני הולכת לנוסחה? עם N ששווה ל-3, עם R ששווה לשורש 12, ועם תטא ששווה ל... כמה יצא? 30.
אז נקבל שזה שווה לשורש שלישי של שורש 12. פה יש הרבה נטיות לטעויות, לכן פשוט לרשום מה יוצא, אחרי זה תדאגו לסדר את זה יפה. קודם לרשום שורש שלישי של R, אחרי זה סדרו יפה את זה, תבטלו פה שורש, שם שורש, מה שצריך. בסיס של 30 ועוד 360K חלקי 3 שווה. אז כאן יש לי 12 בחזקת חצי, בחזקת שליש זה חזקת 6, אז זה שורש שישי של 12. עכשיו, מה יש לי כאן? פה כתוב לי 30 חלקי 3 ו-360 חלקי 3. אני בכוונה מפרידה את זה כדי להראות משהו. סיס של 30, לא 30, סליחה, 10, ועוד 120K. אם אני מסתכלת על זה בצורה כזו, מה שאני רואה פה בעצם זה שההפרש בין השורשים הוא קבוע. יש לי שלושה שורשים, כל 360 חלקי n מעלות, יש לי שורש, כן? במקרה הזה זה 3, 360 חלקי 3 זה 120, אז כל 120 מעלות יש שורש. כלומר, המרחק בין השורשים הוא קבוע, הוא 120 מעלות. אם היה לי 10 שורשים, המרחק היה קבוע והיה שווה ל-360 חלקי 10, כלומר ל-36. אז המרחק בין השורשים הוא קבוע. טוב, אז עכשיו, הרבה פעמים שואלים אותי האם צריך להציב את K או זה מספיק. צריך להציב את K, כי זה כל מה שצריך לעשות פה, זה להציב את K ולהציב את R. אז אנחנו נציב. אז Z0 שווה כש-K שווה 0, ומקבלים את שורש שישי של 12, סיס 10. אפשר להשאיר ככה, אפשר להעביר לייצוג אלגברי אם ניתן. זה לא משנה. אם מבקשים ייצוג אלגברי, אתם חייבים לעבור לייצוג אלגברי. אם לא ביקשו, אתם יכולים להשאיר איך שאתם רוצים. 10 כמובן אין מה לעשות, אבל אם היה יוצא לי פה משהו שאפשר להעביר, אתם בוחרים אם להעביר או לא, אלא אם כן אילצו אתכם לעבור. Z1, כש-K שווה 1, זה שורש שישי של 12. לא. בסדר, לא משנה, אבל אני אוהבת להתאים את האינדקס להצבה. אז אני יודעת שזה Z0 התקבל כשהצבתי K=0. כשאני מדברת בגדול, באמת אני לא מתחילה לספור מ-0, אני מתחילה לספור מ-1. אבל במקרה הזה אני עושה לי התאמה. כתיבה שלי, כל אחד איך שהוא רוצה. סיס של, אז עכשיו אני מוסיפה 120 ולכן אני מקבלת 130, ו-Z2 שווה, עבור K שווה 2, לשורש שישי של 12, סיס, ופשוט צריך להוסיף 120 ל-130, וזה 250. הלאה. עכשיו אנחנו רוצים לפתור לא נספיק הרבה, אז נעשה לפחות את זה. קודם היה המון זמן, ועכשיו פתאום אין זמן. אולי אני אעשה קודם את ההוא. נתון לי ככה, נתון Z2 חלקי Z1 בריבוע שווה ל-2 חלקי 9 סיס 10. Z1 כפול Z2 צמוד שווה ל-6 סיס 280. לחשב את Z1 חלקי Z2 צמוד. הדרך הכי נוחה לעבוד כאן, זה פשוט מתוך שתי המשוואות האלה לחלץ את Z1 ו-Z2, כלומר למצוא למה שווה Z1 ו-Z2, ואז לא חושב איזה ביטוי מבקשים ממני לחשב פה את השורש הזה, שורש כזה או שורש אחר או איזה ביטוי כזה או אחר, הכל אני אוכל לחשב. העיקר ללמוד לחלץ את Z1 ו-Z2 מתוך המשוואות האלה. אז אני לוקחת את Z1 ו-Z2 וקוראת להם R1 סיס תטא 1 ו-R2 סיס תטא 2. Z1 יהיה שווה ל-R1 סיס תטא 1, Z2 יהיה שווה ל-R2 סיס תטא 2. טוב, אז מה כתוב כאן?
מה זה Z2 חלקי Z1 בריבוע? מהו המודול של הביטוי הזה? זה R2 לחלק ל-R1 בריבוע. אולי נכתוב את הכל. Z2 חלקי Z1 בריבוע שווה. אז מצד אחד זה שווה לזה, אבל מצד שני זה שווה ל-R2 חלקי R1 בריבוע. עכשיו, פה יש לי, אולי נכתוב את כל המספר ואז עשה את החשבון. סיס תטא 2, ופה יש לי סיס של מה? של שני תטא 1. ולכן כל הביטוי הזה שווה ל-R2 חלקי R1 בריבוע, סיס של תטא 2 מינוס שני תטא 1. ולכן מפה, מאחר וזה שווה ל-2 חלקי 9, סיס 10, אני מקבלת ש-R2 חלקי R1 בריבוע שווה ל-2 חלקי 9, ותטא 2 מינוס שני תטא 1 יהיה שווה ל-10. אותו דבר אני מקבלת פה שתי משוואות עם שני נעלמים. אחת עבור R1, R2, ואחת עבור תטא 1 ותטא 2. אז מהנתון השני, אני אקבל ש R1 כפול R2 שווה 6, כי זה שיש לי Z צמוד זה אותו R, ומבחינת הזוויות, מה הזווית של Z1? זה תטא 1, והזווית של Z2 צמוד זה מינוס תטא 2. וזה צריך להיות שווה לכמה? 280. אז בעצם אני צריכה לפתור שתי משוואות עם שני נעלמים ושתי מערכות כאלה, אחת ל-R'ים ואחת ל-Z'ים. אז יש לי R1, R2 שווה 6, וכמה היה לי שם? R1 חלקי R2 בריבוע שווה 2 חלקי 9. אז הפתרון של זה נותן שתי משוואות שני נעלמים שמאוד קל לפתור, על זה אני לא אתעכב, פה זה קצת אחרת בזוויות, אבל המספרים הממשיים זה רגיל. R1 יוצא 2 או 3, 3, 1, 3, 1, 2. ו-R2 שווה 2, ככה או הפוך אני זכרתי? R1, 3, אוקיי, יפה. ובואו נראה את הזוויות. עם הזוויות אני מתעכבת קצת יותר, כי הזוויות זה בעצם לא חשבון סטנדרטי, כן? כי אנחנו כל פעם יורדים ל-360. אז מה יש לי כאן? יש לי ככה, ש... איפה הזוויות פה? תטא 2 מינוס 2 תטא 1. שווה כמה? 10. ותטא 1 מינוס תטא 2 שווה 280. אז למשל, מפה אני יכולה להוציא שתטא 2 שווה ל-10 ועוד 2 תטא 1. אני מציבה את זה כאן. גם, בסדר, לא חשוב. תטא 1, מה זה תטא 1? זה תטא 1. מינוס תטא 2 זה מינוס 10 מינוס 2 תטא 2 שווה 280. אז יש לי כאן שמינוס תטא 2 שווה ל-280-290. אז זה אומר שתטא 2 שווה למינוס 290. מה זה מינוס 290? איך? 70. אני פשוט מוסיפה, אין לי מעל, יש לי בין 0 ל-360, אז כל הזמן אנחנו מוסיפים כפולות של 360 בשביל להגיע למה שרוצים. פלוס 360. אז עם זה יש לי... תטא 2 מצאנו? זהו, איפשהו נאבדו לי המספרים. כאן. זה 1, כולם 1. אוקיי. אז עכשיו תטא 2 שווה ל-10 ועוד 2 תטא 1, שזה שווה ל-150. אז מכאן ש-Z1 שווה ל-3 סיס 70, ו-Z2 שווה ל-2 סיס 150. אז עכשיו לא בעיה לחשב את הביטוי שביקשו, Z1 חלקי Z2 צמוד. יהיה שווה ל-R1 חלקי R2, R1 אמרנו 3 חלקי 2, סיס של, מה עם הזוויות פה? פה זה תטא 1, מינוס כי זה מנה, ותטא 2, עכשיו ופה יש לי צמוד, זה עוד מינוס. מינוס תטא 2. זה בגלל המנה,
וזה בגלל הצמוד. כלומר, אני מקבלת 3 חלקי 2 סיס של תטא 1 ועוד תטא 2. שזה 3 חלקי 2 סיס. 220. לא לשכוח שיש לי פה שתי אופציות לקבל מינוס. אופציה ראשונה בגלל מנה, אופציה שנייה בגלל צמוד. אז אם יש לי צמוד במכנה, זה מינוס עם מינוס וזה הופך לפלוס. הלאה. אין לנו ממש הרבה זמן, אבל לא תרגיל אחד אני חייבת. אנחנו יודעים, לפי נוסחאות וייטה שדיברנו עליהן פעם שעברה, יוצא שסכום השורשים של מספר מרוכב שווה למה? שווה לאפס. כלומר, סכום השורשים מסדר n צריך לומר כמובן. כלומר, אם יש לכם שורשים מסדר n של איזשהו מספר מרוכב, לא משנה איזה, בין אם זה היחידה ובין אם לא, סכום השורשים הוא תמיד אפס. פשוט קחו את נוסחאות וייטה ותציבו את הנתונים שלנו, ולכן זה יוצא. ומכפלת השורשים מסדר n של מספר מרוכב z, אתם יודעים למה שווה? אם נציב בנוסחת וייטה, נוסחות וייטה a0 אצלנו הוא מינוס z, אז פשוט נקבל שהמכפלה היא מינוס 1 בחזקת n פלוס 1 כפול z. תנו לי רק שני תרגילים שמשתמשים בעובדה הזו, ואז אנחנו נסיים. איפה שני התרגילים האלה רשמתי? פה. נתון ש-z1 עד z10, פתרונות של z בחזקת 20, סליחה, לא 20, 10, הורדתי לי חזקה קצת, ועוד שורש 3 שווה לשורש 3i. לחשב את הארגומנט של z1 כפול z2 כפול z10. אני רוצה את הארגומנט של המכפלה. אז מצד אחד אפשר לחשב רגיל, אפשר להעביר פה אגפים, z בחזקת 10 שווה מינוס שורש 3 מינוס פלוס שורש 3i, מוצאים את ה-10 שורשים ומקבלים זוויות. מחברים את הזוויות ומקבלים את הארגומנט של z1 כפול z2 וכו'. מצד שני, אני יכולה להיעזר במה שכתוב כאן. אני יודעת למה מכפלת השורשים שווה. כלומר, z1 עד z10 הם בעצם השורשים מסדר 10 של המספר המרוכב הזה. z1 עד z10, שורשים של מסדר 10 של מינוס שורש 3 ועוד שורש 3i. אז למה שווה המכפלה? כתוב לי פה, למינוס 1 וחזקת n פלוס 1 כפול המספר. אז אם אני יודעת מה המכפלה, מה אני צריכה לחשב את כל הארגומנטים בנפרד? אני יודעת למה שווה המכפלה הזו, ויהיה שווה לאיזה משהו שאני יודעת לחשב, אני חשבת הארגומנט ישירות. לכן, לפי נוסחת המכפלה, לפי נוסחת המכפלה, z1 כפול z10 שווה מינוס 1 בחזקת 10 פלוס 1 כפול ה-z שלי. מהו ה-z? המספר שממנו מוצאים את השורש. זה המספר. מינוס שורש 3 ועוד שורש 3i. כאן יש לי חזקה אי-זוגית, זה מינוס 1, אז יוצא לי שורש 3 מינוס שורש 3i. אני צריכה פה רק את הארגומנט. ביקשו ממני רק את הארגומנט. אז הארגומנט של z1 כפול z10 שווה בעצם לארגומנט של שורש 3 מינוס שורש 3i. מה הארגומנט כאן? אז אנחנו רואים שהטנגנס הוא מינוס 1. מינוס 1 זה בעצם 45 במרכאות ברביעי השני או השלישי או הרביעי. מאחר ואנחנו פה ברביעי, אז זה יוצא 360 פחות 45, שזה 315.
זה ברור? אמרתי, כאן זה בעצם מינוס 1, נכון? טנגנס תטא הוא מינוס 1, אוקיי? אז מינוס 1 זה כמו 45 ברביע או השני או הרביעי. מאחר וזה ברביעי, אז יש לי ברביעי זה 360 מינוס 45, בשני זה 180 מינוס 45. זה ברור? אוקיי. היה לי עוד תרגיל אחד, אבל כבר גנבתי לכם את כל ההפסקה, אז אנחנו נסיים פה.